בחרו בשבילי להיוולד, בחרו לי אמא ואבא, בחרו לי צבע עיניים, צבע עור, צבע שיער וגם מבנה גוף. בחרו לי לחיות כאן, בעיר הזאת, בשכונה ובסביבה הקרובה אליי. בחרו בשבילי יום יום להתעורר או ללכת לישון לא באותו בית ולא באותה מיטה. בחרו בשבילי לא ללכת לבית ספר או לאיזה עבודה. בחרו בשבילי גם לא חוגים ולא תנועות נוער. אבל אני בחרתי בשבילי בחירה אחת. אני התחלתי לחיות אחרי שבחרתי פעם ראשונה בחיים לחיות. בתשנתי. מתי אתה בפעם האחרונה הרגשת שלם עם הבחירות שלך? בתשנתי ביום סדנה להעצמה שלך בנושא בחירה בהשתתפות ארבעת המנטורים המובילים בישראל. כל ההכנסות קודש לבית השנתי.